מה פתאום בער בזמן מלחמה בישיבת הממשלה בשבוע שעבר לראש הממשלה להגיד על היועצת המשפטית לממשלה היא לעומתית לנו? היא לעומתית וצריך לפתור את זה. למה? נתניהו מכין את התיק לניסיון הפיתורים של היועצת המשפטית לממשלה. למקלה הרעשנית של המעודדים כבר התרגלנו. היועצת המשפטית, אני בעיניי הייתה צריכה ללכת הביתה מהיום הראשון לממשלה. אני לא יכול לסבול לשמוע את הגברת הזאת כבר. אני אמרתי כן, צריך לפטר יועמ"שית. אני בוא נפטר אותה. הפעם זה היה אירוע אחר. ראש הממשלה בעצמו מתייחס להעברה מתפקיד של היועצת המשפטית לממשלה. איך זה ייתכן? הרי כל כהונתו כראש ממשלה כפופה להסדר ניגוד עניינים. אותו הסדר שאושר בבגץ ושמטיל עליו מגבלות בכל הנוגע למערכת אכיפת החוק. היועצת המשפטית לממשלה, להזכיכם, עומדת בראש מערכת התפייה שטובעת את ראש הממשלה. בכלל לא יכול להתעסק בעניינה. זה לא סתם שכמה שעות אחרי אותה אמירה, מישהו בסביבת ראש הממשלה המליץ להודיע שהוא זוכר ומכבד את הסדר ניגוד העניינים. זו הפרה בוטה של הסכם ניגוד העניינים שלו, שאוסר עליו לעסוק במערכת המשפט לאור כתב האישום שהוגש נגדו. נתניהו מאוחר יותר ניסה להתנער בגלל הניגוד עניינים שלו. אם בכל זאת הממשלה והעומד בראשה ינסו ללכת למהלך הזה, מיד יהיו פניות לבגץ. על מה יוכל בגץ להישען שהוא בא לדון בזה ואולי למנוע את הפיתורים? אחד, אותו ניגוד עניינים של ראש הממשלה. והדבר השני, הנה היא חוזרת אלינו בהופעת אורח חגיגית, עילת הסבירות. עילת הסבירות התקבלה. אותה עילה שעליה יצאנו במאות אלפים להפגין וצעדנו לירושלים, אותה עילה שמחייבת מתן משקל ראוי לשיקולים עניינים בלבד. נחזור להתחלה. למה נתניהו השתמש בביטוי לעומתית? היא לעומתית וצריך לפתור את זה. דוח שמגר, שאומץ על ידי הממשלה, עוסק בדרכי המינוי והעברה מתפקיד של היועץ המשפטי לממשלה. לפי הדוח, הסמכות להפסקת כהונה של היועצת המשפטית לממשלה תהיה על ידי הממשלה בהיוועצות עם הוועדה שמינתה אותה, אבל רק בנסיבות מאוד מסוימות. אחת מהן שקיימים חילוקי דעות מהותיים בין הממשלה ובין היועצת המשפטית לממשלה באופן שמפריעים לממשלה לפעול, או במילה אחת, לעומתית. נתניהו וממשלתו ינסו לטעון שהיא לא נותנת לנו לעשות כלום. שרים מתלוננים על כך שהייעוץ המשפטי שם מקלות בגלגלים שלהם. המציאות היא כמובן אחרת לגמרי. מאז 7 באוקטובר התקבלו בממשלה קרוב ל-2,000 החלטות. לכמה מן היועצת התנגדה? בודדות בלבד. יתרה מזאת, במהלך כל המלחמה, היועצת המשפטית וצוותה עושים לילות כימים כדי לסייע לממשלה להשיג את מטרות המלחמה. היועצת המשפטית לממשלה נתנה גם גב וגם חבל ארוך מאוד לממשלה בשלל פעולות ביטחוניות, לרבות מגוון תקנות לשעת חירום. גם בעניין מינויים, בניגוד למה שהממשלה מנסה לצייר, היו מאות מינויים בממשלה, והתערבות של היועצת הייתה רק במקרים מאוד בודדים וקיצוניים. אז למה היועצת כל כך מפריעה להם? כי היועצת, שומו שמיים, לא משתתפת בחגיגות המהפכה המשטרית שלהם. היא מבקשת לשמור על הדין, על האינטרס הציבורי ועל הצביון הדמוקרטי של המדינה. הכל כפופים לחוק מקטן ועד גדול, וכן גם הממשלה, שריה ועומד בראשה. היועצת היא לא קונסיליירי של הממשלה, שתהיה חותמת גומי לכל גחמה. נאמנותה היא לא לממשלה ולשליט, אלא רק לשלטון החוק. שלא תתבלבלו, היועמ"שית לא לעומתית לממשלה, זו הממשלה שלעומתית לחוק.